בנוכחות הנשיא, אנחנו נעניק אות הוקרה לכל הגיבורים והגיבורות שפשוט הצילו חיים. אלו בעיניי אנשים אמיצים באמת. כי כשהם שמעו צעקות, או ראו מראה שהם מדליק נורות אדומות, הם לא הסיטו את המבט, הם לא עשו את מה שנוח להם, הם עשו את הדבר האמיץ, ובעיניי הם מעוררי השראה, ועל כך אנחנו מוקירים להם תודה גדולה. אני רוצה לומר בימים אלו שלממשלת ישראל יש אחריות גדולה למגר את תופעת האלימות במשפחה ואנחנו במשרד לשוויון חברתי עושים ככל יכולתנו להעלות את המודעות ואנחנו מקדמים את החקיקה נגד אלימות כלכלית ואנחנו מקדמים תוכניות במגזר הערבי ששם התופעה הזו היא מאוד מאוד רחבה וזה לא מספיק ואנחנו צריכים לעשות יותר אבל אני רוצה לומר מילה גם על האחריות שלנו כאזרחים על הסולידריות שיש בינינו בין אחד לשני בימים אלו יש עלייה של מאות אחוזים בפניות למוקדי משרד הרווחה, למשטרה, בנושא של אלימות בתוך המשפחה. ויש פה חשיבות מאוד מאוד גדולה לתפקיד שלנו. אם אנחנו רואים משהו חשוד, אם אנחנו שומעים, אנחנו צריכים לדווח, אנחנו צריכים להושיט עזרה. בדיוק כפי שאנחנו דואגים למבוגרים שלנו שבזמן הקורונה בודדים, בדיוק על אותו משקל אנחנו צריכים להושיט יד לאנשים שסובלים באופן מתמשך מאלימות במשפחה, ואם אנחנו רואים משהו שצריך להדליק נורה אדומה, מיד לדווח על כך. אז תודה לכל הגיבורים והגיבורות הללו, ועבורי הם השראה גדולה.